תודה רבה. אהמתם לנו מאוד. אני רוצה להקריא לכם עכשיו מה כתב חבר הכנסת אלי אבידר. הפתיע. בוקר טוב צביעות. ביסמוט סיים את תפקידו בישראל היום, כי לכאורה סירב לחבק את נפתלי בנט. כבר שלושה ימים שיש דממה בכיסת המחנה הליברלי. מה קורה, איזוס? מה עם אחרי העיתונות? ביביטון לא היה בסדר, אבל בנטון או שגטטון זה כן בסדר? ערכים לא משתנים כשנוח. אינטרסים, כן. ועל מה אנחנו מדברים פה, חברים? אנחנו מדברים על כך שישראל היום משנה כיוון, וכשהוא היה בביטון, כולם צעקו ודיברו הרבה. אבל אם פתאום זה הולך לכיוון של בנט, או לכיוון דברים שהשמאל רוצה לקדם, שמאל כמו שקד, שמאל כמו בנט, זה מתאים להם. עכשיו אנחנו אומרים,